השחקנית עדן הראל קרא לנשים לחתום על העצומה המופנית לרמטכ"ל לאפשר שיעורי תורה בעיר הבאדי מדי יום ראשון. הנה הסרטון שפרסמה. גם אני מצטרפת לאלפיים אמהות שכבר חתמו להחזרת שיעור התורה של הרב פרץ איינהורן, שעושה את זה מחוץ לבסיס, זה לא מפריע לאף אחד, זה בזמן שהם ממתינים לאוטובוסים, זה דבר מקסים, קצת תורה למי שרוצה, לא מכריחים אף אחד, אין כפייה ברוחניות, כולם להירגע. יאללה אמהות, תצטרפו אליי ובואו נחתום. שלום עדן הראל. היי, שלום, מה נשמע? אנחנו רגילים לפגוש אותך על מסך הטלוויזיה ולא בעצומות, מה קרה הפעם? דווקא אני משתתפת ידועה, יש הרבה נגיד בלגן ברמת שרון, אז אני מאוד מעורבת גם שם, איפה שצריך אנחנו מתערבבים, אבל באמת הקריאה ללימוד תורה זה... אני לא כל כך הבנתי למה להפסיק את זה, זה באמת חרה לי, כי במקומות שנגיד ניסו לערבב אותי ואני הרגשתי שזה קצת בכפייה כזה וזה, אז אמרתי לו, זה לא מתחברת, אבל באמת כל הגישה הזאת שבזמן שחיילים מחכים לאוטובוסים, שואלים אותם אם הם רוצים להצטרף ולשמוע שיעור תורה, ומי שרוצה מצטרף, למי זה מפריע? כן. מה נהיה? מה קרה? אני... לא מבינה את זה. אבל למה זה כל כך חשוב לך? את עוסקת בזה מהמקום האישי שלך? כל דבר שאנחנו מתעסקים בסוף זה כי זה נוגע בנו בנקודה כזאת או אחרת אישית. אין לי בן חייל שאני יכולה להגיד לך, הייתי שמחה שהוא יקרה עוד לו, הילד שלי בן 14 וחצי. אבל זה לא על זה, זה על העיקרון. העיקרון שפתאום צצה לה מילה חדשה בשיח הישראלי והיא הדתה, ומרגע שהמילה הזאת צצה, היא נשלפת בכל מיני מקומות ובכל מיני אירועים, ומדביקים אותה לכל מיני דברים, והיא פשוט הורסת כל חלקה טובה של קשר יהודי-ישראלי. וזה חורה לי מאוד, זה עצוב, כי באמת למי זה מפריע שיש חיילים שבזמן שהם ממתינים לאוטובוס שומעים כמה דברי תורה, קצת דברי תורה. כן, אז מכאן... כן. אז מכאן מהבמה הצנועה שלנו, מה היית רוצה לומר לרמטכ"ל? שלום הרמטכ"ל היקר, אתה עושה עבודת קודש, ואנחנו כולנו מעריכים ומעריצים את עבודתך. אפשר לשלב בין השניים. זה לא מפריע לאף אחד. זה לא מפריע שחיילים קצת שומעים איזה דבר תורה. כולם חיילים מסורים. זה לא יערוס לך את הצבא. וזהו, ואל תיכנע ללחץ הזה ולשיח הפחדני הזה שנהיה כאן. כל אחד בוחר את דרכו, והכי חשוב לזכור, אין כפייה ברוחניות. רוחניות זה משהו שבוחרים מבפנים. שכל אחד יעשה את החושבים שלו. יפה מאוד, עדן הראל, אני בטוחה שהוא צפה והקשיב, והוא מן הסתם ידכן, תודה רבה לך. אני מקווה מאוד. תודה. תודה רבה, תודה. בהצלחה, ביי דנה, ביי.